בדרך כלל נוהגים לומר מועדים לשמחה לגאולה שלמה. מדוע? כי זה באמת לא חג. חג זה כשמקריבים קורבן חגיגה. אבל ביום העצמאות לא מקריבים קורבן חגיגה. ואף על פי כן קשה לי עם הדבר הזה. אני רוצה להגיד חג עצמאות שמח. מי שיצא לו לקרוא מה שכתבתי באלון היישוב, ששם חזרתי על דברים שאני רגיל לומר אותם, שחג העצמאות הוא החג הכי גדול שיש לעם ישראל, למרות שהוא לא כתוב בתורה, ולמרות שהוא התחדש רק בדור הזה, על מי שיעיין שם יראה שגדול החגים זה פסח, וכל החגים הם זכר לפסח, ליציאת מצרים, וחג העצמאות יותר גדול מפסח. לא יאמר חי השם אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר העלה והביא בני ישראל מארץ צפון ומארצות קמצם, מה שאנחנו רואים היום זה יותר מכל מה שהיה עד היום עצמו. לכן אני בלי נדר 100 שנה מתחיל לומר חג שמח, חג עצמאות שמח. מה שאני רוצה לומר, אנחנו עכשיו יצאנו מיום הזיכרון ליום העצמאות. זה דרך אגב חידוש. מי שיודע, עד שנת תשכ"ג, יום העצמאות היה נפרד מיום הזיכרון. בהתחלה בתשט קבעו את שני הימים יחד. בשנה שלאחר מכן, יום העצמאות חל בשבת, ואז שינו את הזמנים, ומאז נשאר קבוע. הפרידו בין יום הזיכרון ליום העצמאות. והנה בתשכ"ג, אני לא יודע משום מה, החליטו לחבר את שני הימים. וברור לנו היום שזה לא סתם. אנחנו מבינים היום, יותר מתמיד, שקודם לבניין הגדול, אנחנו משתיקים את הכל. ישנו שקט, ישנה דממה. אנחנו אמרנו היום בתהילים, בפרקי תהילים, אמרנו כמה פסוקים מעניינים וכדאי לראות אותם. כתוב ככה, רק שנייה, נשים משקפיים, אז נוכל לראות. כשהתחלנו את פרק תהילים, אז אמרנו, כן, זה מופיע כאן, כתוב ככה. יחוגו וינו כשיקור וכל חוכמתם תתבלה. העולם כולו היה כשיקור. זאת אומרת, מה שאני רוצה לומר, שהדרך ליום העצמאות הכרחית שתעבור דרך השקט, האחדות, הדממה, הכאב המשותף, ההתמודדות המשותפת, כאילו יש פה איזושהי אחדות עצומה, שתי דקות הללו של זיכרון, של תקיעה שאנחנו תוקעים, זה בעצם רגע אחד של שקט, של חיבור, של דממה, אבל כל היום הזה עניינו שקט ודממה להכין אותנו אל היום הגדול, אל חג העצמאות. ופה גם כן, בהתחלה יחוגו, ינו כשיקור וכל חכמתם תיבלה. העולם כולו עסוק, רצים, נעים כמו שיקור, לא יודעים לאן רצים, לאיפה אתה הולך, לאיפה אתה רץ, מה אתה עושה, מה זה הכל, כסף, חומר, חוץ לארץ, זה הכל. ואז אם יזכו אל השם, בצר להם צוקותים יוציאם, יקם שערה לדממה. הקדוש ברוך הוא קודם צריך להשקיט את העולם, למשטח את העקומה. וישמחו כי ישתוקו, כשיש שקט, אנחנו מבינים, מה אתה שמח? שקט. הוא אומר, לא, עכשיו פתאום אני מבין שצריך שקט, שצריך לחזור אל הפנימיות, אל העצמיות, אל האמת של כולנו. וישמחו כי ישתוקו, ואז מה קורה? בינכם אל מחוז חפצם. אני מאמין באמונה שלמה שהמציאות הזאת של ההשתקה של העולם כנראה הולכת לקראת משהו גדול, אני לא יודע מה. אבל ברור לכולנו שעד היום העולם לא יכל לסבול את החיבור בין חומר לרוח. ככל שהחומר גבר, הרוח נחלשה. כמו שהיה אומר בחובת הלבבות, ככל שהעולם מוסיף בניין, השכל מוסיף חורבן. אבל אנחנו כעם ישראל מאמינים שיש קשר בין החומר לבין הרוח. אנחנו מאמינים באמונה שלמה שעולם זה לא חומר לבד ולא רוח לבד.
עולם זה כמו גוף של אדם, זה גוף ונשמה. גוף לא יכול לחיות לבד, נשמה לא יכולה לחיות לבד. עד היום היינו עסוקים בבניין החומר. עד היום היינו עסוקים בכל מה שמסביב. זה נפלא, זה נכון, זה עוצמתי. מדינת ישראל הפכה להיות הייטק, ומדינה נפלאה, ודברים נפלאים, ובנייה, וסלילת כבישים, נפלא. אבל לא באנו, הקדוש ברוך הוא לא עבד 2,000 שנה כל כך קשה כדי שנהיה מדינת הייטק בין גדרה לחדרה. אלא כדי שנהיה מדינה שהיא כיסא השם בעולם. ועכשיו אחרי השקט הגדול, אחרי משטוח העולם, אנחנו צריכים להבין שצריך לבנות פה איזה קומה חדשה. צריך לבנות עכשיו בניין של רוח, והולך אתכם קוממיות. שתי קומות חזל אומרים. קומה הראשונה זה קומת החומר, הקומה השנייה זה בניין הרוח. השנה זכינו לכמה דברים יוצאי דופן. דבר ראשון, מי שלא יודע, השנה יום העצמאות יוצא ב-A ב-E-R. פלא? כן. כמעט אף שנה יום העצמאות לא יוצא ב-A ב-E-R. אחרי כל שאנחנו יודעים, לא עדו ראש, לא בדו פסח, וזה משפיע על שביעי של פסח, שהוא יום העצמאות, ואנחנו יודעים שהמדינה, אם זה חל ביום שישי אי אפשר, בשבת אי אפשר, בראשון אי אפשר, ואתה צריך להצמיד את יום הזיכרון ליום העצמאות. כמעט לא קורה אף שנה שיום העצמאות יוצא ב-A ב-E-R. השנה זה קרה. שנים רבות לא זכינו לראות שפסח יצא כמו פסח מצרים ביום חמישי, ושבת הגדול כיפשו אותו. ואני לא יודע אם יש שנה שזכינו לראות את שניהם, גם שפסח חל פסח מצרים, וגם שיום העצמאות חל בזמנו, ואנחנו יודעים את הקשר בין פסח לבין יום העצמאות. כן, אותו מדרש הידוע, אטבש, רואים את הקשר בסופו של דבר ביום העצמאות לפסח, וצריך לדעת שבאמת חודש ניסן הוא גאולת מצרים, הגאולה שהייתה. חודש אייר זו הגאולה האהובית. כמובן, הכל יונק מפסח. כנראה הדברים, התהליכים מתחילים בפסח, לפני כן בפורים. גם פורים השנה קרה משהו מוזר ביותר. מי שלא יודע, הבחירות השלישיות היו צריכות להתקיים בפורים. אמרו, אי אפשר בפורים, נקדים את זה שבוע לפני כן. שבוע לפני כן אי אפשר, כי זה זין אדר. זין אדר, מוישה רבינו. אי אפשר לעשות שום דבר. אז אמרו, טוב, נקדים את זה עוד יום אחד לפני כן. באמת, זה נפל בפורים. זאת אומרת, קוראים פה איזה דברים מוזרים, ועכשיו כל מה שקורה מסביב, כל הקורונה הזאת, וכל... איזה מין... לא היה דבר כזה בהיסטוריה. גם המגפות שהיו תמיד, המגפה הספרדית והדבר וכל מה שהיה, כן? המגפה השחורה, אף פעם זה לא תפס את כל העולם כמו עכשיו. פעם ראשונה שכל העולם כולו לא ניצל מזה, ומי שלא היה אתמול יהיה היום, ומי שלא היום יהיה מחר. כולם כבר, אנחנו רואים, העולם כבר קרוב ל-100 מדינות בעולם נעות סביב הסיפור הזה, ינו כשיקור. אבל אחרי שנעים כשיקור, בסופו של דבר, יקם שער על ידממה ויחשוג עליהם, וישמחו כי ישתוקו, וינחם אל מחוז חפצם. הקדוש ברוך הוא חפץ להביא אותנו אל הארץ בשלמותה, אל הארץ בקומתה. נתפלל ונקווה שבעזרת השם, מתוך המציאות הזאת, אנחנו נתרומם אל עבר הקומה הגדולה, אל הקומה השנייה, שהיא קומת הרוח, בניין בית המקדש, במהרה בימינו אמן. תגידו אמן. חג עצמאות שמח.